רותם בלקר ועמרי חביב באו אלינו לקרב הגמר, עלו לזירה. גבירותיי ורבותיי, הם עבדו קשה מאוד כדי להגיע למעמד הזה. קרב ג'ו-ג'יצו מסורתי, 8 דקות, סיבוב אחד, זה כבר הקרב השלישי או הרביעי שלהם. זה דבר לא פשוט למי שיודע מה זה ג'ו-ג'יצו. 4, קרב רביעי. בפינה אדומה, בין 28, 69.5 קילוגרם, מה מבית היוצר של מושיקו בן שימול, חגורה שחורה בג'וג'יצו ברזילאי. גבירותיי ורבותיי, עולה לגמר הראשון הוא רותם בלקר. בן 19 בלבד, 69 קילוגרם ו-500 גרם, חגורה סגולה של אמיר בוארון מנתניה. עבד קשה מאוד כדי להגיע לגמר הזה. גבירותיי ורבותיי, קבלו את עמרי חביב. זהו קרב הגמר, השופט בקרב הזה הוא אלי פופלינגר, אל תמצמצו. רותם,
Gracias.
גבירותיי ורבותיי, בקרב הגמר האימתני הזה, כמה לב ונשמה היה פה. המנצח בהחלטת שופטים אחידה, עומרי חביב.